כל הגברים להוריד חולצות לאט לאט ולפי הסדר. פזר את ההפגנה, לא קרה פה כלום. פזר, פזר! אחי, עד שלנו חזר. מה עם הבחור הזה שלך? מה הייתה? איזה מחבל חתיך. אלה השותפים שלי, זה יאלי, זאת לולו, וזה... מי אשרף? תל אביב, אשרף, אשרף תל אביב. אז ככה יהודים מתנשקים? אז ככה הרובים מסתיינים. ברח משם, אין לו אישור שיהיה פה, אם תופסים אותו אף לכלא וישר מחזירים אותו. אה, זה בעצם רוח פוליטי. אני ממש אוהב את תל אביב, חבל שכל מסביב פה כזה חרא. באמת, אולי מישהו מכם מכיר איזשהו פלסטיני נחמד שיכול לבוא למפגשים שלנו, זה יעזור. מה? רציתי לדבר איתך על אופציה לכתבה. חשבתי איך נראה תל אביב, כאילו, מנקודת המבט של הפלסטיני וזה. זה יאללה, אני מצטער, אני צריך... נעלם. נזל אותה, יאללה, מי? יעתיקו לעבי.